ברפואת משפחה, אתה לא יודע מה נכנס בדלת. זה נוגע בכל אספקט ברפואה. זה תחום מעניין בטירוף, זה מגוון, ואתה קשור לקהילה, מטפל בסבא ואז בנכד. את ההתמחות שלי התחלתי בגבעת שמואל. מרפאה סופר נחמדה, אנשים מלאים באכפתיות. הרגשתי שאני באמת במקום הנכון. כל יום בהתמחות אני מרגיש כמה אני מתחשל, ותמיד יש מי שמלווה או מדריך. משקיעים בנו. אני חושב שבמאוחדת יש מקום איפה להתפתח ולגדול. אני באמת רואה את עצמי חלק מהעתיד של מאוחדת, בין אם זה בהנהלה, במחלקה להתמחות, לגמרי. במאוחדת אתה מיוחד, ולא עוד אחד.